משתמש גם בג'אב שלך. הוא נהיה חלש מאוד, זה לא המכה שהייתה לו מקודם. בדיוק, עם צעד, אותה מכה עם צעד. הגנה, הגנה. אתה רואה איך הוא מתקפל? תמשיך אבל, אתה נותן לו והולך. בדיוק, ימין לזרוק אחר כך. תזיז ראש, תזיז ראש, תזיז ראש קצת. שלא ייגע בך בכלום. תזיז ראש. תשתמש בג'אב, תתחיל עם ימין. כשאתה נכנס קרוב אתה לא עוזב אותו. כשאתה נכנס קרוב בטן ראש, ראש בטן. כל הגוף מתנדנד למכות, לא מכה עם היד. בדיוק, תמשיך אבל. תמשיך. שמור על מרחק שאתה יכול להרביץ. חייב להרביץ לו בבטן, חייב. תמשיך, תמשיך, תמשיך. תמשיך. תן לו מכה אחת בבטן כבר. אחת בבטן יפה. בבטן, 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 בבטן. בבטן, הוא לא מחזיק את המכה. על הידיים תן לו. לא אחד, 1, 2, 3. Work out a fucking break. You don't call no break. No break. 1 minute. Work, work. Do your fucking job, man. תמשיך. תמשיך. אתה מפספס מכות לבטן כי אתה מחכה. אתה תופס הזדמנות ועוזב אותו. בדיוק. בדיוק. בבטן עוד פעם. בבטן עם שמאל. אם הוא יסתובב לך אז עם שמאל. תן לו לחיצה, קדימה. 30 seconds, man. תיק ידיים למעלה, שלא ייתן לך בלסת. יופי של הגנה, תמשיך עם ההגנות האלה. בטן, בבטן, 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 שמאל בבטן. תמשיך, תמשיך. יותר מדי קרוב, תסדר מרחק, תרביץ לו בבטן.